באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. שלום, קוראים לי שי ואני רוצה לתת לכם טיפ בנוגע לאחריות למנוע בתריס חשמלי, שזה דבר מאוד חשוב. בדרך כלל בתריס חשמלי מתקלקל למנוע כל כמה שנים. אורך חיי מנוע בין 3 שנים למנועים הסינים הפשוטים, לבין 10 שנים המנועים היותר טובים איטלקיים או צרפתיים או גרמנים. מה שחשוב בנושא הזה, אני רוצה להדגיש את תעודת האחריות. תשתדלו לקבל תעודת אחריות שרשום עליה אחריות לכמה שנים, תדרשו את זה מהמתקין. ועוד משהו מאוד חשוב, לשים לב במנוע שיש מדבקת אחריות עם תאריך ייצור, ולשים לב שהמנוע הוא חדש ולא מנוע משומש עם החוטים, לא להתבייש לשאול ולהבין מה המתקין עושה. אני ממליץ מאוד לקחת את תעודת האחריות עם הקבלה של המתקין ולשמור את זה. זה יכול לחסוך לכם הרבה כסף בעתיד, וכך תגלו גם אם בעל המקצוע הוא חפר או אחד שהוא מסודר.